אז מה באמת הסוד של סטודיואים שמלאים ומפוצצים בלקוחות? כאלה עם רשימות המתנה שאין מקום אצלהם בשיעורים. נעים מאוד, אני נועם קפלן ואני הולך לגלות לכם את השיטה שעזרה לאלפי סטודיואים שליוויתי להפוך להיות מכונות משומנות של הצלחה. אחרי שנים של ניסיון בתחום גיליתי שיש 3 גורמים עיקריים ועוד אחד סופר חשוב שאגלה לכם בסוף. בואו איתי. סוד התמחור. סטודיואים מוצלחים מתמחרים את עצמם נכון. לא גבוה מדי שיגרום ללקוחות לברוח ולא נמוך מדי כשנרגיש שאנחנו עובדים סתם ובחינם. פשוט מדויק. איך עושים את זה? מבינים קודם כל את הערך העצום שאנחנו נותנים לאנשים. אנשים לא באים לשרוף קלוריות או להוציא ריבועים בבטן, הם באים לשנות את החיים. וכשאנחנו מבינים ומאמינים בערך שאנחנו נותנים, נתמחר את עצמנו בהתאם. גיוס לקוחות על בסיס קבוע. נכון, תמיד יהיו כאלה שיעזבו, ובמקומם אנחנו צריכים לדעת לגייס לקוחות חדשים. זה לא נגמר אף פעם וצריך להתמיד בזה בדיוק כמו בכושר. ולא, לא צריך להיות אנשי מכירות אלופים או אנשי שיווק אלופים. כל מה שצריך לדעת לעשות זה שיווק אותנטי שעובד לאורך זמן. מה שמביא אותנו לדבר הבא. סוד ההתמדה, לגרום לאנשים להישאר. לגרום להם להצטרף זה דבר אחד, לגרום להם להישאר ולהתמיד לאורך זמן, זה האתגר הבא שלנו. ככל שנקלוט אותם נכון יותר, ניתן להם שירות ברמה של 5 כוכבים, נפתיע אותם לחיוב ונגרום להם להיות שמחים להגיע אלינו פעם אחרי פעם, נזכה בלקוחות נאמנים, מתמידים שמביאים חברים ומשפחה. ועכשיו, הגענו לבונוס. בואו איתי. והבונוס האמיתי הוא הסוד, תשוקה אמיתית למקצוע. אם פתחנו סטודיו רק בשביל לעשות כסף, לא נחזיק הרבה זמן מעמד בתחום הזה. אבל אם אנחנו ניזונים מהאנרגיה, מהפידבקים, מהפרגונים שאנחנו מקבלים מהמתאמנים וכמובן מהתוצאות שלהם, לא רק שנרוויח כסף, גם נשאר בתחום הזה לאורך זמן ונעשה המון טוב להרבה אנשים. אז אם אתם רוצים גם סטודיו רווחי ומצליח עם רשימות המתנה שלקוחות רק מתפללים להיכנס אליה, יש מצב טוב שתוכנית הליווי העסקית שלי לעסקי כושר, יוגה ופילאטיס מתאימה בול לכם. ליוויתי כבר מעל 3,500 בעלות ובעלי עסקים בתחום הכושר והתנועה להצלחה, ואשמח ללוות גם אתכם. הקליקו על הקישור ונדבר.